יוסי, ערב טוב. באנו לדבר על התייעלות וחוברת נהלים. מה זה בכלל התייעלות? להתייעל זה אומר לעבוד נכון יותר, אפקטיבי יותר, חסכוני יותר, מחושב יותר. למעשה זה לעשות את הדבר הנכון בזמן הנכון. מה יוצא לנו מזה? אוקיי, עשיתי התייעלות. מה יוצא לי מזה? למעשה, מטרת ההתייעלות היא לשפר את הרווחיות של העסק. כל הרעיון של ההתייעלות, זו מילה יפה, יש לה מטרה אחת, להרוויח יותר. וכדי להרוויח יותר בעסק, יש שתי דרכים. דרך אחת זה להגדיל מחירות, והדרך השנייה זה כמובן על ידי התייעלות של העסק, שזה שני דברים שלא סותרים אחד את השני. אפשר ורצוי לעשות את שני הדברים, זאת אומרת, במקביל גם הגדלת מחירות וגם ההתייעלות של העסק. כדאי למעשה לעשות סדר בעסק או לבחון מחדש תהליכי עבודה שאנחנו רגילים לעשות ביום-יום, לראות איפה יש שומנים של עבודה, איפה אנחנו מבזבזים כסף או שעות עבודה מיותרות. לצורך הדוגמה, הלקוח שלנו שאנחנו עובדים איתו עכשיו, עשינו שם בדיקה, עשינו תהליך התייעלות, ותוך כדי התהליך אנחנו גילינו שיש בזבוז של 1,000 שעות עבודה בחודש. זה אומר שאפשר היה לחסוך 1,000 שעות עבודה, לחסוך את השכר הזה, וניתן לגלות תופעות כאלה ואחרות, ולהכין בעצם תשתית נכונה ומתאימה, כדי שהעסק בסופו של דבר ירוויח יותר כסף, או יחסוך בהוצאות. איך עושים את זה? איך בעצם מתייעלים? איך בפועל אתה עושה את זה? מה שעושים זה מתחילים קודם כל באבחון של מצב העסק, גם מבחינה ארגונית, גם שיווקית, גם פיננסית. אנחנו בוחנים תהליכי עבודה, זה תהליך שהוא די קצר מבחינתנו. אנחנו בוחנים את תהליכי המחירה, השיווק, איך עובדים עם ספקים, איך מתנהלים העובדים. אנחנו מזהים נקודות חולשה שיש בעסק שדורשות אפיון מחדש, או דורשות שיפור. את הנקודות האלה אנחנו בעצם ממנפים אותם כדי לקדם ולשפר את הביצועים של העסק. השלב הבא, אחרי שבעצם זיהינו את נקודות החולשה, זה בעצם להכין תוכנית עבודה, שנותנת פתרונות לחולשות שמצאנו. מעבר לזה אנחנו בונים כלים לבקרה ומעקב אחרי היישום בפועל של הפתרונות שאנחנו מציעים, כיוון שלתת פתרונות זה נחמד מאוד, אבל גם צריך ליישם אותם בפועל. יש לנו מערכת שבעצם עושה בקרה שבאמת מיישמים את הדברים כפי שהמלצנו. בתהליך הזה, בתהליך מהסוג הזה, אנחנו ממליצים גם להכין חוברת נועלים לעסק. חוברת נועלים שכל אחד מהעובדים והמנהלים בחברה ידעו בדיוק מה התפקיד שלהם, מה הנועלים בחברה, ידעו הגדרה מדויקת של תחומי האחריות שלהם, וגם שתהיה להם בעצם תוכנית הכשרה, או במיוחד לעובד חדש שמגיע לחברה, כדי שבעצם התקשורת בין העובדים תהיה ברורה, וזה יקל בעצם על התנהלות נכונה. וכמו שאמרתי בהתחלה, אם אנחנו משפרים את ההתייעלות בעסק, זה בסופו של דבר בשורה האחרונה, מה שנקרא bottom line, זה חוסך בהוצאות, מה שמביא אותנו בעצם להגדיל את הרווחיות של העסק. אני מאוד מודה לך. תודה רבה.